אפשר לראות פה את הפיסול הרומי ביזנטי של קיסריה, כשרוב הפסלים הם ללא ראש. הפסלים תיארו בדרך כלל קיסרים, אלים, מכבדי העיר, המושלים, עם הרבה מאוד אסתטיקה ויופי, ולפעמים גם סמלים נוצריים, כמו הכבשה שמסמלת את ישו פה למעלה. כמובן שהמוסלמים שהגיעו 638 הספירה, מה שהם עושים, קורטים הכל, כאילו עוד הכוכבים, אלה הכופרים, ולכן יש משהו אחר חלוטין. ומשהו אחר, זה עולם האסלאם, אז לציין את הראשים שהם מעידים על אותו אדם ודמות וכל מה שמסביב לזה. וכנס עכשיו לתיאטרון. את התיאטרון בנה הורדוס כמובן, שנת 22 לפני הספירה, הוא התחיל עד 10 לפני הספירה, פרויקט מאוד רציני, מאוד מיוחד, היה דבר כזה לפני כן. ומאה שלישית או רביעית לספירה נבנתה גם בריכה גדולה למופעי מים, משהו פחות ידוע, ודברים השתנו, והעולם הכנסייתי גם גרם לזה גם שיסגר.